לא נתתי לעיניי להסתנבר מהמרות, והבנתי שיותר מדי זה לפעמים פחות. אף אחד לא יאמר לי מה לומר, מה לאכול, איך להתלבש, כן לפתוח פיצוציה בשבת או כן לפתוח 24 שבת בשבת. זה הכל. אסור אגזק שבת. מה זה את השעה שומרת הגדולה, הגרנדה, הגרנדה דתיה, וואו. מה זה השתבח שמו, הגרנדה דתיה. אסור בשבת. אסור. שאני לא אדבר שהיית אוכלת יום כיפור כאן כל הכוחות שמור לי את הכבה. שאני לא אדבר. זהו. סאר פוינט. שאני לא הוציא את זה מפי חס ושלום. למה לא, אבל הוצא? וואלה, יום כיפור הייתי אולי אליי, היינו מאשנים כיעקב אני ואיזה כיף, יאו עבדי. שותה לי ומאשנת והכל, והאוכל לא מעניין אותי, העיקר זה לאשר משתוק. לא, זה לא היה בסדר מה שאני עשיתי. אני ואז חזרתי בתשובה. מה את צוחקת? מה אתי? אני חזרתי בתשובה. את יודעת מה, ענת, עכשיו תעצרי את זה, באמת, יום אחד אני פוגשת את יעקב הפלאפל, בחיים לפני זה ארבע שנים. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו. היי בנות, אז אחרי שבניתי את הציפורן הזאת, אני מקווה שאתן רואות טוב, זה ציפורן בצורה של פרפר, ועבדתי על זה הרבה מאוד זמן, ועשיתי את זה בשביל סרטון בערוץ המקצועי. והיה לי קשה מאוד להוריד את זה ולהמיס את זה. אני כבר איזה 5 ימים עם הציפורן הזאתי, וצילמתי לקוחות, צילמתי את הלקוחות שלי, מה דעתן על הדבר הזה? כי בונה ציפורניים לא מזדעזעת מזה, להפך, בעיני בונה ציפורניים זה מדהים וזה יפה, אבל בואו נשמע מה לקוחות חושבות על הציפורניים האלו, זה אומנות או שזה מזעזע ברמות על? טוב, זאת הלקוחה הראשונה של הבוקר, ובואו נראה את התגובה שלה. זו הציפורן של... ציפורן בצורה של פרפר. אני יודעת שאני פופולרית אצלכם ביוטיוב ולא ידעתי? כן, כן, את מאוד פופולרית. אתמול ראיתי, יאו, ערדי, מעצמנת את חברה שלי, מה אתי? כותבת דברים מפגרת? וכמה היא חופרת ענת על החיצבה של הילדים. וואי, וואי, ענת. טוב, מאמי, מה דעתך? אחת המזעזעות, רצוי שתורידי את זה במהירות דחוף בהול. אוקיי, זה מזעזע. אבל אם את מסתכלת ככה, את לא חושבת שזה אומנותי? כן, זה אומנותי, אבל מי ילך עם דבר כזה? תגידי מה, אנחנו וונדר וומן, באמת. אז בעינייך זה מזעזע. מחריד אפילו, מילה יותר יפה, מחריד. אוקיי, טוב, תודה מאטוש. חן חן לך. היי אילוש, מה העניינים? היי. טוב, אני רוצה להראות לך משהו, ואת יודעת, תגידי דעתך, אמיתים, זה אומנות, מזעזע בעינייך. הקדומה מפחידה. כן, אוקיי, הקדוש ברוך הוא מלך בני עבדו. היי בנות, אני רוצה להראות לכן קישוט קצת שונה, עם בלינג שונה ממה שאנחנו רגילות לראות. אז יאללה, בואו נתחיל. לכולנו יש בלינג בבית. בלינג זה בעצם כל הגליטרים המדהימים האלו, אבל הם קטנים, ובדרך כלל קונים סוג אחד שהוא לא בעצם מעורב קטן וגדול, וגם הם לא אולטרה. ההבדל היחידי שאתן רואות שפה זה מאוד מאוד קטן, ואפילו פה זה משולב ככה עם נצנצים, אבל אלו הם קטנים, ולקחת אחד אחד שזה הגודל בעצם, אני אשים ככה פה שתוכלו לראות, הגודל הזה מאוד מאוד קטן בשביל לקחת אחד אחד ולהדביק. נכון שיש גם גדולים, אבל הם לא אולטרה. מה שאני מאוד נהניתי ופשוט עפתי על זה, זה את האולטרה בלינג שאני רוצה בעצם להראות לכם עכשיו. אני אוציא את כל אלו מהשולחן, ואני רוצה להראות לכם כמה זה מדהים. זה בעצם בכסף וזה בזהב, שני צבעים שתמיד ילכו לנו, ואתם יכולות לראות אם המצלמה תתקרב טיפה שזה בעצם אולטרה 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 בלינג, שפשוט המראה ממש מהמם. עכשיו, כל קופסה כזאת מעורבת בקטן מאוד, בינוני וגדול, ולכן המשחק פה הוא לא נגמר.
אותו דבר גם בכסף. הכסף בדיוק אותם גדלים, ותסתכלו כמה שהם מדהימים, ממש מדהימים, ההשתקפות שלהם אולטרה, ממש יפים. אין, אני אהבתי על זה. טוב, אני לא כזאת דוגמה, כי אני חולה על נצנצים וגליטרים, אבל זה באמת מראה מאוד מאוד מיוחד. אז איך אני עובדת את זה, עם זה על הציפורן, במיוחד היום שאנחנו עובדים עם לקצ'ל? אז אני מתחילה למרוח שכבה ראשונה, לק ג'ל שחור, אני אדגים את זה בשחור כי זה מאוד בולט, וגם בעיניי זה סופר מדהים בשחור. אני מורחת שכבה ראשונה ומכניסה למכונה, ולאחר מכן אני מוציאה ואני מורחת שכבה שנייה. העניין הוא שהלק ג'ל השחור חייב להיות דביק. בגלל שהוא יהיה דביק, יהיה לי מאוד קל להדביק עליו את האולטרה בלינג בקלות, וזה ייצמד ויתפס מאוד מאוד יפה. אז זה הולך למכונה לשתי דקות ביובה. עכשיו בעצם מה שאני עושה, אני מרימה אותם ואני מניחה על הלק ג'ל הדביק. אני יכולה לשחק וליצור כל כך הרבה דברים יפים עם האולטרה בלינג. יש כאן את המשחק הזה של גדול וקטן, וזה עושה את זה הרבה יותר מעניין, ונותן לנו גם מגוון יותר גדול של דוגמאות לשחק איתם. תראו, זה מדהים, פשוט יפה. בגלל האולטרה שיש בו, הוא שונה מהבלינג הרגיל שאנחנו רגילות אליו. כמו שראיתם בדוגמה הקודמת, אפילו עשיתי פרחים ממנו, בגלל שיש לי קטן וגדול. אז אני אמשיך קצת לשחק עם זה. מכונה לשתי דקות ביובי. הוצאתי את זה מהמכונה, ומה שנשאר לי זה רק לשים טופקוט. אז ככה זה יצא מהמכונה, ופשוט מדהים כמו שאתן רואות. וזה ככה מתאסף לכל הקישוטים בעזרת האולטרה בלינג האלו. גם פה, אם אפשר לראות, שמתי ג'ל נוזלי, ואז זה בולט פה טיפה יותר ונותן לו אפקט אחר לגמרי במראה. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהנתם. קישוט מאוד פשוט, אבל מדהים, ומשדרג כל לק ג'ל שאנחנו עושות ללקוחה עם אצבע קישוט כזאת, או אם יש לקוחות קצת יותר נועזות שממש אוהבות את כל הרקע הזה, שזה תחליף לאבנים מדהים. אני מקווה מאוד שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים.